תגידי, אני מריחה, תעלי תנפליס כבר! תעלי תנפליס! אז מה? לא יכולה להיכנס לגלל! אל תגיד לה מה לעשות, אז לא אל תגיד. אני זה יעלה לך ביוקר, אבל זה יעלה לך ביוקר. סבבה, אין בעיה. תעלי, עכשיו אני את לא קובעת, אני אכנס ולא אכנס. אני אכנס פה בשטח החברתי שלי, זה לא מעניין, אני אכנס ולא אכנס. לדעת מי ככה, זה יעלה לך ביוקר. הכל בסדר, יום טוב, שנה טובה, שנה טובה. אני מבקש בבקשה לא לדעת. הכל מצולם והכל מוקלט, במערכת שלי והכל בסדר. אתה שלי לחלק, אני לא רוצה לחלק, הכל בסדר, הכל מכל דברים. אל תפעל. גם לך טוב מה שאומר. תקשיב טוב מה שאומר. תקשיב טוב מה שאני אומר. עוד פעם אתה תדבר. הלפיים שלי, עוד פעם אתה. אתה תדבר ללוחמים שיהיה לך מקום? אני אעשה. הבנת? הבנת או לא הבנת? הבנת או לא הבנת? תעצור אותי עכשיו. סוף סוף, סוף. סוף. הוא. הלאה. שדע לך, הכל מסוע פה במצלימה. בוא תגיד מעלות ואני אראה לכם איך זה יעלה לכם ביוקר. תהיה לך שמה טובה. רק ככה שאתה שם את הראש שלך עליי, אני נשבע לך בילדים שלי, זה יעלה לך ביוקר. אני אראה לך את זה. שקט.